בעבודה הזאת פה, שלי כצייר, אני עובד בצמוד עם האדריכל של המבנה. אנחנו ממש מנסים לדייק את הנראות, את הסגנון, את הגוונים המדויקים, כדי שהכל בסוף יתחבר לפלטת צבעים אחת נכונה ומאוזנת. אני מקבל סקיצה, אנחנו מבינים את פלטת הצבעים. אמנם אני מצייר עץ, או אני מצייר שמיים, או אני מצייר את השדות, אבל אני תמיד מסתכל על כל המרחב מסביב. הטכניקה שבה אני עובד היא תמיד להתחיל מהנקודה הכי רחוקה בציור, מהעצים הכי רחוקים, ולאט לאט לעלות ולעלות ולעלות, עד שאנחנו מגיעים לקרוב. ההבנה, איפה אנחנו עובדים? בבית הכנסת הזה, במקום הזה שנחרב, והיום יש לנו את הזכות באמת לשחזר ולהקים אותו, היא מורגשת עמוק בפנים, מתחבר לזה, ותודה על הזכות.